שלום ואחר צהריים טובים, אנחנו עם כל מה שחשוב לכם לדעת, רגע לפני שהבורסה בארצות הברית מתחילה עם מסחר חדש. פאלו אלטו פרסמה אמש את הדוח לרבעון השני של השנה, שבו הכתה את התחזיות. חברת הסייבר דיווחה שאינה רואה העטה כלכלית כלל בענף הסייבר, אלא למעשה גידול רב בביקוש על רקע השפעת פלישת רוסיה לאוקראינה. כמו כן, פאלו אלטו דיווחה על ספליט במנהלת החברה, ביחס של 1 ל-3. חברת הסייבר ציינה בנוסף שהיא מגדילה דרסטית את תוכנית רכישת המניות בחזרה ב-915 מיליון דולרים, מה שמגדיל לתקציב ה-byback למיליארד דולרים. סיטי בנק פרסם אזהרה לפיה בריטניה נמצאת על סף ניתון חריף. האסטרטג הראשי של הבנק פרסם שהוא צופה כי בריטניה תגיע לאינפלציה של 18% בשנה הבאה, זאת על רקע משבר האנרגיה החריף ביותר שידעה המדינה מאז משבר האנרגיה ב-1979, שהכניס דאז מרבית מדינות העולם למיתון שנמשך שש שנים. בהזהרה שפרסם סיטי בנק נאמר כי אם בריטניה לא תפתור את משבר האנרגיה שפרץ על רקע הסנקציות שהטילה על רוסיה, אין מנוס ממיתון חריף במדינת האי הבריטי. המשקיע ג'ים קרמר הודיע שרכש קרנות ריט. המשקיע הפרובוקטיבי שמגיש פינה כלכלית ב-CNN הודיע כי לדעתו מחירי הנדל"ן עוד צפויים לעלות על אף העלאות הריבית האגרסיביות בארצות הברית ובמרבית מדינות המערב. קרנות הריט הניבו תשואה שלילית של מעל 20% תחילת השנה, על רקע חששות שענף הנדל"ן יפגע בעקבות ההאטה הכלכלית והעלאות הריבית הנובעות משתוללות האינפלציה שהגיעה בארצות הברית ל-8.5%. מטבע הדולר רקף לראשונה מזה 20 שנים את מטבע האירו ושווה כעת 3.29 שקלים לעומת שוויו של האירו שנשכר כעת בשווי של 3.27 שקלים. התחזקות הדולר מגיעה על רקע העלאות הריבית האגרסיביות בארצות הברית, לאחר שהריבית זינקה ל-2.5%. בחירי הפד הכריזו שהעלאות ריבית אגרסיביות נוספות בדרך, בעוד בחירי בנק אירופה מתעקשים להשאיר את הריבית נמוכה על אף השתוללות האינפלציה, כאשר הריבית על הפקדות באירופה עומדת על 0%. זום פרסמה לאחרונה את הדוח לרבעון השני של השנה, שבו הכתה את תחזיות הרווח, אך פספסה בתחזיות ההכנסות. חברת התוכנה דיווחה שהיא מצפה לפגיעה מסוימת במודל הכלכלי של החברה על רקע האתה הכלכלית העולמית. זהו, ממש עוד מעט אצלצל לפעמות שאודיעה על תחילת יום המסחר. אני שיר דרמר ונהיה כאן שוב גם מחר באותה שעה. להתראות.